תאר לי רגע את האירוע. אנחנו באותו זמן 8 חודשים בצה"ל. 4 חיילים, התפקיד שלנו בעצם לאבטח כאן את המחסום. חשש חטיפה, שעה 2:30 בצהריים, יום ראשון. משום מקום הגיע לנו פיצוץ מטורף. מרעיד לנו את כל הבניין, אנחנו מבינים שהאירוע מתחיל. תוך דקה כבר ירי של נשק קל, צורות ארוכים, מגים, קלעים, כל מה שיש להם בעצם, הכל יוצא. מסתכל ואני רואה בחלון פה, אכבר מחבל. מוציא את היד שלו מהחלון, הוא מחזיק M203, הוא למעשה מכוון לי למחסום. עכשיו אני יורה, אני חושף את עצמי. טיל אחד פוגע בקומה שלנו, הכל מתרסק. אני רואה, הוא נפגע ונופל פנימה, בעצם קיבל כדור בראש. אני קולט שבין הבית מול הבית הזה, בעצם בחצר פה, 2 לוחמי חיזבאללה עושים את הדרך אל הבית שלנו. אני לוקח את הנשק, בצע ירי, וזה לא בתוך כוונת, אתה יודע, אני לא יכול לראות אותו בתוך הטריג'. קרוב מדי, כדור פוגע בגדר לידו, אין לי מושג מה אני עושה. הוא קלט את הסיטואציה, הוא אומר, מספיק להגיד לחבר לפניו, וזו שנייה שככה בין שמיים לארץ. אני מתקן עכשיו, הסטרשף הופך להיות מבחינתי כוונת, הרפרנס שלי, ואני מתקן קצת שמאלה, יורה כדור 2, 3, הוא נפגע. אני עובר למחבל הבא, בעצם הבנתי שאני לא בתוך כוונת, אני לא יורה, מנסה לראות כמו קלה, פשוט יריתי עד שהוא נפל. אני רואה בעצם מאחורי הבית הזה, קנה גדול של טיל, ככה אני זוכר את זה. יוצא, מבצבץ מאחורי המבנה, ועוד לוחם חיזבאללה שיוצא, ממש יוצא ופותח זיג, הפעם יריתי כמו שצריך בתוך הכוונת. הוא נפגע ונופל מאחורי המבנה. תגיד דוד, מה הוביל אותך באירוע? מה נתן לך את הדרייב, את ההחלטות? מה הוביל אותך לשם? ככל שאני נכנס יותר לאירוע, אני הופך להיות יותר קר ופחות רגשי, נאמר. מצד אחד, אנחנו פה 4 חיילים בלי מפקד, מעבר למפקד חוליה. ואז מגיע עידו אלר ממ"ם 2 ופורץ אלינו למבנה, ועם הדרגה וחצי שיש לו על הכתף וחוליה קטנה שהוא השמיט לחיפוי, מבחינתי, זהו, הורידו לי את הצה"ל, הגיע, זו התחושה שלי. ובסופו של דבר הניצחון הזה, לאן הוא הוביל אותך ברמה האישית ובכללית, הפלוגה, את הלוחמים? ברמה מעבר, להבין את האירוע שקרה כאן, הכל מתנקז לרגע הזה שבסוף על דברים קטנים. הם לא יודעים שאנחנו פה רק 4 חיילים שהתגייסו לפני 8 חודשים לצה"ל יושבים פה בבית. היה לנו אירוע ממש פה למטה. הצוות עלה מערב. בסוף המערב פשוט אחד המחבלים הגיע מכיוון ג'לזון, מהכפר, וירה צרור על הצוות. צפינו שהוא יחזור, ומאותו לילה שזה קרה, פשוט התחלנו לעלות חוליות של רביעייה על הגג למעלה, לצפות שהוא יחזור לאותה נקודה. ואז אנחנו מתמקמים על הגג, לילה, עד שבסופו של דבר הגיע הרגע, מה שנקרא, ובאמת 20 דקות אחרי שאנחנו מדווחים מוקי על המערב, אחד הצלפים שלי אומר לי, אורי, בוא לפה דחוף, אני מזהה מישהו עם משהו ארוך. נכנס לאמצעי איתור ופשוט רואה שמדובר במחבל עם נשק, ובאותו רגע ישר נתתי פקודה ללוחמים לדרוך את הרובצים. שני הצלפים אומרים לי על, ובשנייה שהם מדווחים לי מוכנות, שני הצלפים, אני שומע את הירי הראשון של המחבל. באותה שנייה אני מאשר מטח ירי, ובראשי שלי 2 כדורים 7.62, 2 קנים של M24, כדור אחד פוגע בחזה של המחבל, מוריד אותו במקום. אתה כצלף בתוך האמצעי שלך רואה משהו מאוד צינורי. באיזה שלב אתה מבין שיושבת מתחתיך פה בתוך הסוכה משפחה ואתה החומה שמגינה עליהם? תראה, באותו רגע אתה לא באמת מצליח להכניס את הדברים האלה לראש, וזה באמת גורם לך פשוט לעבוד כמו רובוט, כמו שאני יודע וכמו שלמדתי. על אוטומט. על אוטומט. סיטואציה שאתה מגן על משפחה כאן, אין מקום לטעות. אין מקום לטעויות. לסיים את האירוע הזה עם מקסימום הצלחה. באיזה רגע אתה מבין שהיה כאן ניצחון? בשנייה באמת שהבנתי שעשינו משהו גדול, זה היה שהמג"ד התקשר אליי מהשטח, ואני לא אשכח את השיחה הזאת בחיים, שהמג"ד מתקשר אליי על הגג, ואומר לי, אורי, פגעתם, וניתק. היה פצוע קל מהשני כדורים האלה שהמחבל הספיק לירות מהנשק, ואז שהאבא כאילו מגיע אליך ואומר לך את המשפט, הצלתם את החיים של הבן שלי, שם אתה באמת מצליח להבין מה עשית. אמש בסביבות השעה 10 ירו המחבלים לעבר היישוב שבבנימין. אזרח ששהה בסוכה בחצר ביתו נפצע קל מרסיסי ירי ופונה לקבלת טיפול בבית החולים.
כוח של צלפי גדוד 890 של חטיבת הצנחנים שהיה במערב חיסל את אחד המחבלים, קייס שוג'אעיה, תושב הכפר דיר ג'ריר, ומי שמאוחר יותר התברר כי הוא משוייך לחמאס. לשמחתנו, אנחנו עשינו את זה. עשיתם את זה בגדול. עשינו את זה בגדול.